בשבוע שעבר התחלנו את המעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. נזכיר בקצרה את תחילת הסיפור ונמשיך. בתחילת הסיפור רבנו מספר שהיה מלך שהגיע הזמן לידתה של המלכה. ובאותו זמן שהמלכה, באותו זמן שהמלכה הילדה, היה לה שפחה אחת שהייתה משמשת אותה, וגם השפחה הגיעה באותו זמן, גם זמן לידתה. והמלכה והשפחה ילדו ביחד. והייתה אותה מיילדת. אותה מיילדת הייתה לשפחה ולמלכה, והמיילדת עשתה מעשה. היא לקחה את הבן מלכה, שזה בעצם הבן מלך, ושמה אותו אצל השפחה. ואצל הבן שפחה, את הבן שפחה שמה אותו אצל המלכה. ואז למעשה, מכאן ואילך, חוץ מהמיילדת, אף אחד לא ידע שהיה כזה חילוף, והבן מלך האמיתי בעצם גדל כבן שפחה, והבן שפחה גדל כבן מלך אמיתי, והם גדלים, ואף אחד בעולם לא יכול לדעת מהדבר הזה, עד שיום אחד המיילדת בעצמה הלכה, והיא סיפרה את הסוד הזה רק לאחד. היא אמרה לו, אבל תשמור את זה בסוד. אבל יש כלל גדול, שמה הכוונה? שאומרים למישהו סוד ואומרים לו לשמור את זה בסוד, הכוונה שרק לאחד מותר לו להגיד. ואותו אחד שאומרים לו גם כן מבין שרק לאחד מותר להגיד, ואז מפה התחילה להתפתח שמועה. השמועה אומרת שהיה כזה דבר, שבעצם הבן מלך אמיתי הוא בן שפחה, והבן שפחה הוא בעצם הבן מלך האמיתי. אבל אף אחד לא יודע את זה בוודאות, כי לא יודעים מאיפה התחילה השמועה, ולא יודעים מה המקור לדבר הזה, ואי אפשר להוכיח, אי אפשר גם להוכיח את זה. אבל השמועה הזאת התחילה להתפשט בעולם, התחילה להתפשט השמועה הזאת בעולם, עד שהבן שפחה, שבעצם כולם מחזיקים שהוא הבן מלך אמיתי, הבין שאם הוא לא יעשה מעשה, זה יכול להזיק לו. יום אחד יכול להיות מהפכה במלוכה. ואז הוא התחיל לרדוף את הבן שפחה, שהוא בעצם הבן מלך האמיתי. עד שהבן מלך האמיתי, שכולם מחזיקים אותו כבן שפחה, נאלץ לברוח. ואז שהוא ברח, קרה איתו מה שקרה, ובעזרת השם אנחנו נראה את זה. זה למעשה, תודה רבה. למעשה עד כאן אנחנו, שבוע שעבר דיברנו, נזכיר בקצרה את המשמעות העמוקה של הדברים. מה הסוד או הפנימיות והעומק של העניין של החילוף. למעשה, הבן מלך והבן שפחה זה שתי כוחות ושתי מצויות בבריאה. הבן מלך האמיתי זה הנשמה האלוקית, והבן שפחה זה הנפש הבהמית. שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, לכל יהודי נתן לנו במתנה. כמובן שעצם האדם זה הנשמה האלוקית. אבל נתן לנו במתנה בעולם הזה נפש בהמית. מתנה טובה נתן לנו. למה זה נקרא מתנה טובה? כי כל זה בעצם גורם לבחירה ולעבודה, שכך רצונו של הקדוש ברוך הוא, שבעולם הזה יהיה בחירה ועבודה. כידוע שכל המציאות, עד שיבוא משיח צדקנו, זה בעצם ניסיון. ניסיון שאנחנו משתתפים בתיקון העולם, על ידי העבודה הזאת אנחנו משתתפים בתיקון העולם. אז דבר ראשון, הבן מלך האמיתי זה הנשמה האלוקית שבתוכנו, והבן שפחה זה הנפש הבהמית שבתוכנו. אבל פה רבנו מספר, אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר, מה הכוונה שקודם קודם, הבן שפחה הוחזק הבן מלך? פירוש הדבר, שכך דרך העולם, שתמיד מתחילה החשיבות בעולם מצד הבחינה של הנפש הבהמית. אם זה באדם בפרטיות, אם זה בכלליות הנהגת העולם. אצל האדם עצמו, אצל כל אחד מאיתנו, למעשה עד גיל הבר מצווה, והבר מצווה זה לא זמן קבוע, זה לא כמו שכתוב בספרים שבגיל 13 זה בר מצווה. תרם נראה שהבר מצווה יכולה להשתנות. אז עד גיל הבר מצווה, למעשה מה ששולט באדם זה הנפש הבהמית. לאט לאט, כתוב בספר של רבנו ארי עץ חיים, שלאט לאט הנשמה האלוקית מתחילה להתגלות לאדם. אבל עד שמתגלית הנשמה האלוקית, שזה גיל הבר מצווה, עד למעשה מה ששולט באדם זה הנפש הבהמית. לכן התורה מגלה לנו את זה. וכתוב בתורה, כי יצר האדם רע מנעוריו. קודם כל זה הנפש הבהמית. לכן ילדים הם לא מחויבים במצוות.
כי אין להם נשמה אלוקית, הם לא יכולים להיות מחויבים במצוות. אנחנו מחויבים לחנך אותם, אבל הם לא מחויבים במצוות, כי אי אפשר לחייב אותם במצוות. עדיין אין להם את הכוח לקבל על עצמם עול מלכות שמיים, עול מצוות. אז אמרנו שבדרך כלל העולם אומרים שגיל הבר מצווה זה גיל 13, אבל בדור שלנו זה לא בדיוק ככה. מדוע? כי כמובן שזה מסודות ועומק ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים שהרבה אנשים מקבלים את הנשמה האלוקית בגיל 20, 30, 40, אפילו 50, 60. פירוש הדבר, עד שאדם לא מתעורר בעצם בתשובה, כל המציאות שלו זה הנפש הבהמית. אז הבר מצווה היום, הבר מצווה שזה התגלות הנשמה האלוקית, שפתאום האדם מתחיל להבין, יש בורא לעולם, יש תורה, יש אמת, יש פה משהו שמסתתר מאחורי כל המציאות, כל הסרט של המציאות, שאדם מתחיל להבין את זה, זה יום הבר מצווה של האדם. הפנימיות, המהות הפנימית של הבר מצווה, זה התגלות הנשמה האלוקית באדם. אז כל עוד זה לא התגלה, אז אולי הבר מצווה. לכן היום בדור שלנו צריך, למעשה לא יודעים את זה, אולי צריך לפרסם את זה, שבעלי תשובה צריכים לעשות גיל בר מצווה באותו יום שהתחילו להבין שיש בורא לעולם. אז התחילו לקבל את הנשמה האלוקית. אבל פה אנחנו רואים יסוד וכלל, יסוד וכלל גדול, שזה מה שרבנו בתחילת הסיפור מלמד אותנו, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם, קודם כל הנפש הבהמית, כל הבחינה של היצר רע קודם לגילוי הטוב, הרע קודם לגילוי הטוב. רבנו כותב, באמת מה שדיברנו זה באדם עצמו, אבל אפשר לראות את זה גם בהנהגה הכללית של העולם. למשל, לדוגמה, רבנו כותב את זה, למשל בארץ ישראל, ארץ ישראל זה היכלו של מלך, וארץ ישראל מיועדת באמת, ובוודאי רק לעם ישראל, כי מציאות את התורה הוא דבר השם ירושלים, אבל לפני שעם ישראל הגיע לארץ כבר, כמה אומות שלטו בארץ ישראל קודם שעם ישראל הגיע, שבעת העמים. למה היה למעשה, אם פה זה טרקלינו של מלך, ארץ ישראל שונה במהותה מכל העולם, כפי שזה באמת כך, זה שינויים מאוד מאוד מהותיים, יש הבדל בין ארץ ישראל לבין שאר המקומות בעולם. אם כך, מדוע ההנהגה בעולם הייתה שקודם יהיו פה בארץ גויים, ואנחנו רואים שכל הזמן הגויים נלחמים על ארץ ישראל. מדוע בעצם, אם זה ארמון של המלך, מתחילת הבריאה היה צריך לתת לנו את ארץ ישראל. אבל לפי היסוד שרבנו אומר, מגלה לנו פה בסיפור, לא. כל דבר, קודם כל, שולט הכוח הלא טוב, זה הנפש הבהמית שזה בתוכנו, העמים שבאים יותר מצד היצר הרע, קודם כל להם יש את השלטון, ואנחנו צריכים אחר כך לבוא ולתקן את המציאות הזאת. תמיד זה כך, תמיד זה סוד החילוף. שבוע שבוע גם ציינו שאנחנו רואים גם עם ישראל עצמו נוצר ונולד למעשה כעם במצרים. איך, מה היה המצב שלנו? עבדים, הכעם של עבדים. זה הבן שפחה שנתחלף. שהבן מלך האמיתי, שזה עם ישראל, קודם כל נולד ומתגלה בעולם כעם של עבדים. זה לפי הכלל שתמיד הרע קודם לטוב. הרע קודם לטוב אין בתוכנו, אין בתוך האדם עצמו, אם גם אנחנו רואים את זה בהנהגת העולם. תמיד כשיש איזה שלב של גילוי, של תיקון, תמיד לפני זה יש שליטת הבן שפחה. זה לעולם הדבר הזה. זה כך. גם עכשיו אנחנו רואים, מדינת ישראל, אם אנחנו, כתוב בספרים הקדושים, איזה קדושה גדולה יש לארץ ישראל, למדינת ישראל, ודאי שהמקום של ארץ ישראל, הכי אמיתי, הכי מתוקן, שיהיה פה תורה, שלטון של תורה. אבל אנחנו רואים, מכיוון שבאמת אנחנו בשלבים האחרונים של הבירור האחרון, אז הכל יש, בכל שלב זה הכל חוזר מההתחלה, נאור מההתחלה, לכן אנחנו רואים שקודם שלטון התורה, לפני שהתגלה משיח צדקנו, צריך להיות פה שלטון שהוא נגד התורה. לפי הכלל זה תמיד חייב להיות. לכן גם זה גורם שהעבודה שלנו תהיה יותר קשה. כי קודם כל נותנים תוקף וכוח לבחינת היצר הרע, לשלוט, ואנחנו צריכים לבוא בעצם לתקן את המצב הזה. אבל העבודה שלנו באופן פרטי של כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאדם שואל איך אני בעצם פועל בשביל גילוי האמת, צריך לדעת, הפעולה לגילוי האמת זה לגלות את האמת בתוכנו. ברגע שאדם יגלה את האמת בתוכו, כשהקדוש ברוך הוא ירצה, אז הוא כבר ישלח אותו גם לעשות שליחויות בחוץ. אבל אין לזה תוקף, אין לזה משמעות אמיתית, אם אדם אומר, אני נלחם בעד האמת,
והוא לא נלחם על האמת שבתוכו. אם אדם נלחם על האמת בחוץ ולא נלחם על האמת שבתוכו, זה מהות השקר באה שם לגלות אמת. זה אין כזה דבר, זה לא יכול, זה אין כזה מציאות בכלל. זה רק הטעיות כאלה, זה הכל כמו, זה תיאטרון. היום כל העולם זה תיאטרון, זה תיאטרון מאוד יפה, מאוד מפותח, מאוד מתקדם. אנחנו צריכים לזכור, דרך האמת היא שאנחנו מחפשים את האמת שבתוכנו. האמת בתוכנו זה לגלות את הנשמה האלוקית. והדרך לגלות את הנשמה האלוקית, זה על ידי התורה והמצוות והצדיקים, הם נותנים לנו את העצות, הם מדריכים אותנו למעשה איך לפעול את הפעולה הזאת. אז זה תחילת הסיפור, זה מה שרבנו אומר בתחילת הסיפור. הרבנו אומר שבשלב מסוים התחיל להתגלות בעולם, התחילה להיות שמועה בעולם, שהבן מלך האמיתי בעצם זה, הוא עכשיו הוא, כולם מחזיקים שהוא בן שפחה, והבן מלך שמחזיקים שהוא בן מלך הוא בעצם בן שפחה, מתחיל להישמע בעולם הקול הזה, השמועה הזאת. באמת, השמועה הזאת זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא מתחיל לגלות את זה בעולם. אם אנחנו מסתכלים בפרטיות שלנו, זה כשאדם, אנחנו רואים, הדור שלנו זה ממש המעשה מהבן מלך ובן שפחה שנתחלפו בצורה מאוד חדה וברורה. כמעט כל הדור גדל כבן שפחה. מה זה, איזה חשיבות היה בעצם לכל מה שנמצא תחת הנפש הבהמית. זה אנשים מסרו את הנפש בשביל הנפש הבהמית. זה כאילו היה ציווי כזה שמי שלא יקיים את כל חוקי כללי רצונות הנפש הבהמית, הוא ייתן את הדין על זה. אדם, החברה גדלה, שאם יהיה לך איזה דבר של תאווה, שאתה יכול לעשות ואתה לא תעשה את זה, אתה תיענש. רואים, אנשים מסרו את הנפש, ממש מתוך עירת שמיים, הם פחדו שיתלו את הדין. תאר לך שיש איזה מסיבה שהייתי יכול להיות שם, והיה שם כל מיני עליות רוחניות לכל מיני עולמות, והייתי יכול להיות שם ולא הייתי שם, חס ושלום, אסור לחשוב על כזה דבר. רואים, ברוך השם, במסירות נפש רדפו אחרי הזה. זה הכוח, זה התוקף של הנפש הבהמית. כל התשובה, בעצם התשובה זה גילוי הבן מלך האמיתי, זה גילוי הנשמה האלוקית. זה מתחילה להתגלות הנשמה האלוקית שבתוכנו. אם אנחנו נתבונן בסיפור, זה המיילדת התחילה להגיד את זה. מי זאת המיילדת? המיילדת זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה רמז להנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא בעצמו מתחיל להשמיע את השמועה הזאת בעולם. איך זה מתקיים הלכה למעשה? אבל אנחנו רואים, פתאום אדם קם בבוקר, ופתאום הוא מתחיל לשאול, רגע, אולי החיים שלי, אולי אני חייתי בטעות עד עכשיו, אולי בכלל יש איזה דרך אחרת, אולי יש פה איזה מהות אחרת. בסדר, כמו שהרבה פעמים קורה, אדם מתעורר בבוקר ומתחיל לחשוב פתאום על הקדוש ברוך הוא, אז החברה הקרובה שלו, המשפחה, החברים הטובים שלו, אומרים לו, תראה, אולי אתה צריך פסיכולוג, זה משהו, זה לא יכול להיות שזה ככה. מה, נפלת על הראש? אתה ברוך השם, 20-30 שנה, אתה חי, ברוך השם, כל כך נורמלי, עודף אחרי כל התאוות של העולם הזה, מה, אתה חושב שיש משהו אחר? אז השמועה הזאת היא מתחילה להישמע בעולם, זה בעצם אור התשובה שיורד לעולם ומשמיע, יש נשמה אלוקית, יש בן מלך אמיתי, אנחנו בני מלכים, אנחנו לא בני שפחות. שבאמת המהות האמיתית שלנו זה לא בן שפחה, זה בן מלך אמיתי. זה מתחיל להישמע בעולם, השמועה הזאת. אבל אז רבנו אומר, פה מתחילה להיות זמן, והתקופה שבעצם הבן מלך האמיתי, שומע שיכול להיות שהוא הבן מלך האמיתי, אבל זה עדיין לא ברור לו. עדיין אין ראיה ודאית, הוכחה מוחלטת, שבאמת האדם היהודי הוא הבן מלך האמיתי. אז זה נשאל את השאלה. אם אדם כבר ברוך השם חזר בתשובה, והוא יודע, עכשיו אתה תשאל אותו, לא רק תשאל אותו, הוא יכול גם לסור שיחה ל-500 אנשים, השם אמת, התורה אמת, הצדיקים אמת, הוא יכול להסביר את זה, להביא לזה הרבה ראיות, להביא לזה הרבה הוכחות, אז לכאורה, מה הספק? נכון שמצד השכל, האדם כבר מתחיל, ברוך השם, יודע את האמת, אבל מצד הלב, בלב עדיין לא ברור לנו שאנחנו בני מלכים, באמת הבן מלך. עדיין הבן שפחה והבן מלך מעורבבים אצלנו בלב. מה הכוונה? הלב זה רגש ורצונות. השכל חושב, הלב מרגיש, ובלב יש הרגשות ורצונות. בהרגשות וברצונות שבלב, גם אם אדם יודע ויכול לכתוב ספר על האמת של השם, של התורה, של הצדיקים, והספר הזה יכול להיות רב מחר, הוא יצליח מאוד. זה עדיין לא ודאי, ובדרך כלל זה ככה,
שבלב הוא באמת מסכים עם מה שהשכל יודע. למה? כי הלב זה ממלכה בפני עצמה. הרצונות שבלב, הרגשות שבלב, צריך לדעת. זה, יש ממלכה אחת באדם שנקראת מוח, זה החוכמה, הדעת, המחשבות. יש ממלכה אחרת באדם שנקראת הלב, ולצרינו הרב, לא תמיד הלב מסכים למה שהמוח אומר לו. המוח אומר, יכול, בן אדם יכול למסור שיחה, למשל, דוגמה, שיחה מהנשמה האלוקית. ברוך השם, הוא התקרב לרבנו, הוא שמע כבר כמה שיעורים בתורה וב, בליקוטי מוהר"ן, יש לו חברים טובים שמתחזקים ממנו, הוא אומר, אני מוסר שיעור בליקוטי מוהר"ן בתורה וב. למה לא? אדרבה. ברוך השם, זיכוי הרבים, תחזק, לימוד תורה, והם מגיעים בתורה וב, די בהתחלה כתוב, עיקר התשובה ישמע ביזנוי דום ואשתו. אם מבזים אותך, אתה צריך לקבל את זה באהבה, זה הזיכור שלך, זה האמת. הנשמה האלוקית קוראת את זה שמחה, אומרת, כן, זה האמת. אדם מתפעל, למד, הוא חכם, הוא יודע איך להסביר דברים טוב, הוא בא ומסביר ל-50 חברים שלו. אומרים, תראה, הוא מסביר להם, תראו מה זה ישמע ביזנוי, דום ואשתו, זה עיקר התשובה, זה מזכך את הדמים, זה הופך את כל, את כל האדם. אחרי שהוא גמר את השיחה הנפלאה הזאת, רבע שעה אחרי זה היה באיזה מצב, לא דיברו איתו לפי כבודו. לא דיברו איתו לפי כבודו. באותו רגע, אם זה היה קצת חד, באותו רגע האדם יכול לשלוף אקדח, לראות בזה שדיבר איתו. מה זאת אומרת? אבל עכשיו דיברת, עיקר התשובה, ישמע ביזנוי דום ואשתו, כל כך שיבחת את הדבר הזה, והסברת את זה כל כך יפה, כמה גדול הדבר הזה, זה היה, ככה מתגלית הנשמה האלוקית שבאדם, ככה רבנו אומר, מתגלית הנשמה האלוקית שבאדם. אז בדרך כלל האדם מה אומר במצב כזה? מה אומר? אני, מישהו אמר לי את התירוץ הזה, אז אמרתי לו, תשמע, זה תירוץ נפלא, הוא יודע את תורה וב, הוא מתבודד על תורה וב, בבית קצת הרגיזו אותו, ברוך השם שהוא היה, עצרנו שלא לא ישים מטעני חבלה בבית, עצרנו אותו, ברוך השם, הוא לא שם מטעני חבלה, אבל ברצון הוא רצה. אמרתי לו, שאלתי אותו, אמרתי לו, אבל אתה ברוך השם, התקרבת לרבנו, אתה יודע, תורה וב, למדת את זה, התבודדת על הדבר הזה. מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, פירוש נפלא מאוד, לא חשבתי אף פעם על הפירוש הזה. הוא אמר לי, מה שרבנו אמר, עיקר התשובה, ישמע ביזנוי דום ואשתו, הוא לא התכוון על הבית שלי. הוא התכוון על את זה במצב אחר, זה לא המצב הזה. הוא לא אמר, לא, על כאלה דברים, ישמע ביזנוי דום ואשתו, לא יעלה על הדעת. זאת אומרת, בתוך הלב שלנו בעצם, כל האמת והשקר עדיין מורבב. בשכל אנחנו יכולים לדעת את זה, אבל הרצונות שבלב, צריך לדעת, הרצונות שבלב עדיין רוצים את הנפש הבהמית. מתגעגעים לנפש הבהמית. אדם צועק צעקות, אדם צועק, אבא תרחם עליי, תאיר בי את הנשמה האלוקית. אבל ברגע שמגיע הניסיון, הנפש הבהמית כאילו לא שמע כלום. זה גם כן, יש לה כמו אור של פיל, מבזים אותה, צועקים עליה, מגרשים אותה, היא ממש לא מתפעלת. לכאורה, באותו רגע זה נראה כאילו התפעלה, היא נעלבה, היא הלכה. הנפש הבהמית, פתאום אין לאדם רצונות. אדם שמח, אומר, ברוך השם, התפטרתי ממנה. לא, אז פתרנו, הלוואי בגיל 70 להתפטר ממנה. זה בסך הכל, הנפש הבהמית, היצר הרע הלך למכון כושר, למד שיטות לחימה חדשות, מחר בבוקר הוא בא אליך בכלל ממקומות לא צפויים, אתה בכלל לא יודע איפה הוא יבוא אליך. אבל זה צריך לדעת, זה המלחמה, זה הבירור שלנו. לכן, מה שרבנו אומר, יש שמועה, הכוונה, רבנו אומר פה דבר עמוק. גם שמתחיל להתגלות לאדם, הנשמה האלוקית, והאדם אומר, השם אמת, התורה אמת, משה אמת, הצדיקים, הוא אומר, הוא יכול גם להסביר לנו, אבל עדיין זה לא בירור שלם בתוך האדם. עדיין בלב עוד לא עשינו קניין שלם על הנפש, על הנשמה האלוקית וגרשנו את הנפש הבהמית. לוקח קורס של 30 יום ללמוד את כל הדברים, 70 שנה לעבוד על הדברים האלה. צריך לדעת, בכל זה מדוע? כי הלב זה ממלכה בפני עצמה. זה עולם בפני עצמו, חוקים בפני עצמם, שהלב רוצה דבר מסוים, בפרט אם הוא יתרגל וישתרש בדבר הזה, זה עשרות שנים לוקח להוציא את הנפש הבהמית מתוך הלב. אנחנו צריכים לדעת, ככה זה מלחמה, ממש מלחמה בין הנשמה האלוקית לבין הנפש הבהמית. זה הבירור של הבן מלך והבן שפחה. אז הבן אומר, למשל, מכאן ואילך, זה מה צריך האדם לעבור. רבנו רומז פה רמזים נפלאים מאוד, עמוקים מאוד, מה האדם צריך לעבור בימי חייו כדי לעשות את הבירור הזה. אז הבן אומר, קודם כל, הבן שפחה, שכולם מחזיקים שהוא הבן מלך האמיתי, הוא גרם לבן מלך האמיתי לברוח. הוא התחיל לרדוף אחריו, עד כדי סכנת חיים, הוא היה חייב לברוח. הבן מלך האמיתי היה חייב לברוח. ואז בשעה שהוא ברח,
רבנו אומר פה לשון מאוד חריפה. רבנו אומר כך, והיה הבן מלך אמיתי, עכשיו צריך לברוח, הוא צריך לברוח מעירו, מביתו, ממקומו. וחרה לו הדבר מאוד, לבן מלך האמיתי, על אשר נתגרש, גירשו אותו ממדינתו בחינם, כי הסתכל בעצמו. למה ועל מה מגיע לי זאת? להיות מגורש. אם אני בן המלך האמיתי, כמו שהשמועה אומרת, בוודאי שלא מגיע לי שיגרשו אותי. אדרבה, זה הממלכה שלי, זה המקום שלי, בוודאי שלא ראוי לי. ואם אני בן מלך, גם כן אינו מגיע לי להיות בורח בחינם, כי מה עשיתי? מה חטאי? כי הבן מלך האמיתי אומר, אני לא יודע מי אני. יש פה שמועה, עדיין לא ברור לי מי אני. אבל אם אני בן המלך, אני באמת הבן המלך, ודאי שלא מגיע לי שיגרשו אותי. ואם אני הבן שפחה, גם כן מה רוצים ממני? מה אני אמרתי? אני רציתי משהו? תן לי לחיות בשקט, כבן שפחה, לא אכפת לי. אני לא ביקשתי את המלוכה. לא חשבתי בכלל על המלוכה. ואז הבן אומר, והורה לו מאוד הדבר הזה. למה? מכיוון, כי הוא אמר, מה חטאי שגרשו אותי בחינם, כל זה, אני לא אשם בזה, ומחמת זה, פה הלשון החריפה, אומר רבנו, מחמת זה לקח את עצמו אל השתייה, והלך לבית הזונות, ורצה להבלות בזה את ימיו, להשתכר וללכת בשרירות ליבו, מחמת שנתגרש בחינם. פה רבנו אומר יסוד מאוד מאוד עמוק, מה שרבנו אומר פה. ברגע שהתחילה השמועה, ברגע שהתחילה השמועה למעשה, בפועל זה בפרטיות, אצל כל אחד מאיתנו זה התחילה התגלות של הנשמה האלוקית באדם. פה מתחיל בעצם הדרך של התשובה של האדם. אומר רבנו, ברגע שאדם מתחיל לחזור בתשובה, אז נכון, מתגלה לו שהוא צריך לעשות מצוות, יש תורה, יש חיובים. אבל רבנו אומר, גם יש עוד דבר, מתחילה להיות הנהגה על האדם, שהאדם מרגיש שפוגעים בו, ומתנהגים כלפיו לא, שלא בסדר, והיסוד של הדבר שהוא לא מבין מה רוצים ממנו. פירוש שהדבר, פתאום מתחילים לרדוף אחרי האדם. איך זה קורה? זה יכול להיות פתאום לאדם יש קשיים בפרנסה. יכול להיות קשיים בבית, קשיים עם עצמו, קשיים עם החברים. כל מיני דברים מתחילים לעבור על האדם, והאדם בתוך המצב הזה בעצם לא מבין מה רוצים ממני. עד רבה, עד עכשיו אני לא מבין, עד לפני שנה בכלל חייתי בטעות. ברור השם, הנה, הכרתי את האמת, לא ידעתי, הכרתי את האמת, הנה אני מתחיל להשתדל ללכת בדרך האמת. איך שאני משתדל ללכת בדרך האמת, מתחילים להיות לי כאלה, מתחילים לרדוף אחריי. פתאום קוראים לי כאלה דברים שאני בכלל לא מבין על מה ולמה, עד רבה. לכאורה, מה אומר האדם? יותר ראוי עכשיו שיהיה לי חיים יותר רגועים ושלבים. בדיוק הפוך, הכל מתחיל להתהפך כנגדי, כאלה איסורים, כאלה מניעות, והאדם לא, וגם, גם לא מרים, האדם גם לא מבין על מה ולמה זה קורה כל זה, ומאיפה זה בא. וזה הגירוש בחינם. מה זה הגירוש שהבן מלך אומר שגירשו אותו בחינם? זה המציאות, זה המצב שאדם לא מבין למה הקדוש ברוך הוא מתנהג כלפיו בהנהגה הזאת. האדם מתחיל להרגיש איסורים, מניעות, צמצומים, ביזיונות, כל מיני מצבים של הסתרה, ואדם לא מבין מה רוצים ממנו בדבר הזה. וכל אחד חייב לעבור את הדבר הזה. צריך לדעת, אין איך אדם שרוצה להתקרב לאמת שלא חייב. כי הספר הזה, אתם יודעים מה זה הספר הזה? זה ספר, זה נקרא חוקי הפיזיקה הרוחנית. זה חוקי המדע הרוחנית. מה שכתוב פה זה בדיוק החוקים בבריאה שחייבים לעבור על כל אדם בסיפורי מעשיות. גם אל כותב מורן, אבל בפרט בסיפורי מעשיות. רבנו אומר, יש הנהגה, הנהגה הזאת קורא לזה יעזור הקדוש אלמא דאיטקסיא. מה זה אלמא דאיטקסיא? אלמא דאיטקסיא זה הנהגה, אני לא מבין מה רוצים ממני. זה נסתר ממני, נסתר מההבנה שלי מה רוצים ממני. מתחילים, האדם מתחיל להרגיש כאילו, אני לא יודע מה, רודפים אחריי, אני לא יודע למה מבזים אותי, למה מצמצמים אותי, ובכל מיני בחינות, זה מה שעל זה כתוב, זה מה שחזל אומרים, הרבה דרכים למקום. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים להביא אותנו למצב הזה. זה לא, הוא לא צריך דווקא דרך מסוימת. אבל, ואז האדם נמצא פה בניסיון. מה הניסיון? מה עומק הניסיון במצב הזה? כשאדם נכנס לתוך המציאות הזאת, ואנחנו מדי פעם בפעם נכנסים לתוך המציאות הזאת, מה עומק הניסיון? רבנו אומר ככה, והוא רע לו מאוד. נהיה לו רע מאוד. למה? למה רע לו מאוד? לבן מלך אמיתי, מדוע רע לו מאוד? כי הוא אומר, מה חטאתי, מה עשיתי? בעצם, מה רוצים ממני? למה מעבירים אותי את המציאות הזאת? למה לא הולך לי שום דבר בחיים?
למה הפרנסה פתאום התמוטטה לי? למה מבזים אותי? למה רודפים אותי? עכשיו זה כמו שאמרנו, ואז האדם לא מבין, כי זה אלמא דאיטקסיא, בגלל שזה בא מצד הנהגה הנסתרת מהבנתנו, אלמא דאיטקסיא זה נקרא ההנהגה הנסתרת מהבנתנו, לכן זה נקרא בלשון שלי מכוסה מאיתנו, ההנהגה נסתרת ומכוסה, ואז האדם מתחיל להתמרמר, מתחיל להתמרמר, למה, על מה ולמה זה קורה לי הדבר הזה? עכשיו, פה רבנו אומר דבר מאוד עמוק, ומחמת זה לקח על השתייה והלך להפקרות. שימו לב מה שרבנו אומר, רבנו אומר לא שהתאוות והשתייה פיתו אותו, רבנו אומר למה הוא הגיע לשתייה ולתאוות? כי הוא לא קיבל את הוא לא יכל לקבל את ההנהגה על מה ולמה מתנהגים איתי ככה. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול, כשאנחנו עומדים בפני ההנהגה הזאת שמצמצמים אותנו, מסתירים איתנו את הפנים, מבזים אותנו וכן הלאה, באותו רגע אנחנו בניסיון מאוד מאוד גדול. מהו הניסיון? מה הניסיון של האדם באותו זמן? הניסיון הוא, כל יהודי יודע בתוך הלב, אנחנו ברוך השם, אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנחנו בני מלאכים אמיתיים, ויש לנו נשמה אלוקית מאוד מאוד גבוהה, לכן האדם יודע אין עוד מלבדו. ואם עכשיו עברתי צמצום, זה רק הוא. אין מישהו אחר שיעשה לי את זה. ואם אני, האדם היהודי מספיק חכם להבין שאם מישהו פוגע בנו, אז הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לו רשות, שולח אותו לצמצם אותי, לבזות אותי, אז אין לו בכלל מציאות שהוא יעשה את הדבר הזה. כי אין עוד מלבדו. יהודי יודע את זה. בתוך הלב אין, אנחנו כולנו יודעים את האמת הזה. ואז מתעורר בתוך האדם בעצם כעס והקפדה, שבעצם הכעס והקפדה כלפי מי מופנים? כלפיו, בסופו של דבר, ואנחנו רואים את זה, מי מעשה בראשית רואים את הדבר הזה, הזכרנו את זה כמה פעמים, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, אמרתי לך לא לאכול, אכלת מהעץ, מה אומר לו? האישה שנתת עמדי, שימו לב, הוא לא בא בתלונה על האישה, באמת האדם הראשון לא התלונן על האישה, על מי הוא התלונן? האישה אשר אתה נתת עמדי, מה בראת כזה דבר? מה עשית פה? לא היית יכול לברור משהו אחר? יותר רגוע, יותר מתול, יותר שלב? היא עכשיו בראת אותה, לפני רבע שעה היא נבראה, איך שהיא נבראה, ישר מה היא אמרה לי? אני רוצה ללכת לטייל בקניון בגן עדן. תביא לי את הכרטיס אשראי, ללכת לטייל בקניון בגן עדן. אבל ניסיתי למנוע, אמרתי לה, תראי, עכשיו נבראת, את לא מכירה את העולם, את לא מכירה את החיים, את לא יודעת מי מחכה לך שם, עם מי את תדברי? אומר האדם הראשון לקדוש ברוך הוא, מה יכולתי לעשות? אני רואה, היא חייבת לעשות את זה, היא חייבת ללכת לקניון, לא יכולתי לעצור אותה. אבל אמרתי לה, טוב, לפחות, אני רואה מה אני אעשה, לחצים נפשיים, אני יודע, אולי תהיה בדיכאון, אני חייב לתת לה ללכת, חייב לתת לה את הכרטיס אשראי. אמרתי לה, לפחות, אל תדברי עם אף אחד, תשמרי, תיזהרי, גם את וגם אני, עכשיו נבראנו, אנחנו לא יודעים מה הולך פה, בוא נזהר, בוא ננקוט באמצעי זהירות. אומר לך, אחרי 3/4 שעה, כל הסיבוב 3/4 שעה חזרה, בא עם ענף ביד, עם תפוח או תאנה, לא משנה איזה פריזה, נתנה לי מכות ואמרה לי לאכול. אני לא הבנתי כלום, אמרה לו, אני עוד לא יודע, אני עוד לא מורגל בבעיות של שלום בית. אמרתי, צריך להקשיב לאישה. לא יודע, בספר של הרב שלום ארוש כתוב שצריך להקשיב למה שהאישה אומרת. אני קייבתי את מה שכתוב בספר של הרב שלום ארוש. אז האדם הראשון אומר לקדוש ברוך הוא, מה, למה נתת לי כזה? קודם כל, טיפה יותר מיושבת בדעתה. אני אמרתי לה גם, בוא נלמד מה הולך פה, נעשה טיול ביחד, נכיר פה את התושבים פה בגן עדן. על המעשה, הטענה הזאת, האישה שנתת עמדי, אנחנו כל הזמן טוענים. לאו דווקא על האישה. זה על העבודה, זה על הפרנסה, זה על החברים, זה על כל דבר. וזה חייב להיות הדבר הזה, כמו שנראה תכף מדוע, זה חייב להיות הדבר הזה, ואז למעשה פה מתחיל להיות שורש כל הניסיון של האדם בעולם. בנקודה הזאת זה שורש כל הניסיון של האדם בעולם. מה הניסיון בעצם? מה עומק הניסיון? האם אנחנו זוכים לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בהכנעה, או לא זוכים לקבל את זה בהכנעה? פה מתעורר, בתוכנו, מתעורר נקודת המרד. לכל אדם, אם זה לא, או שמצד אבונות שעשינו בגלגול הזה, או אולי בגלגולים אחרים, וגם אם האדם יכול להיות, יש נשמות נקיות, אז מצד חטא אדם הראשון, מצד אחד אדם הראשון, לכל אדם יש ניצוצות, אומר הזוהר הקדוש פרשת לך לך, לכל אדם יש ניצוצות רעים. מה הכוונה ניצוצות רעים? מרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. לא מסכימים עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקן את זה. איך ההזדמנות שלנו לתקן את זה? איך אנחנו מתקנים את זה? שאנחנו יורדים להסתרה, יורדים למצרים, יורדים לבלבול הדעת,
ושם באותו רגע, באותו מקום, באותו מצב שאנחנו נמצאים, איך אנחנו מקבלים את המצב הזה. ופה בעצם תמיד זה פרשת דרכים, כל הסתרה זה פרשת דרכים. הקדוש ברוך הוא מרחם, הוא תמיד עוד צ'אנסים. אבל בתוך המצב הזה, אם אנחנו זוכים להיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל באותו רגע ממתיקים את הדין, תיקנו הרבה מאוד, אנחנו הולכים ימינה. אם מרדנו, כעסנו, בעטנו, לא הסכמנו לקבל, אנחנו הולכים שמאלה. זה לא שאחרי שנלך שמאלה אין עוד צ'אנסים, יש עוד צ'אנסים. אבל צריך לדעת, זה פרשת דרכים. כל מציאות של אלמא דאיטקסיא כזאת, זה פרשת דרכים. מה זה נקרא הכנעה להנהגה של הקדוש ברוך? מה הכוונה? יש, צריך לדעת. יש לפעמים אדם אומר, טוב, אתה יודע מה? אני מבין שאתה עושה לי את הכל. טוב, אני נכנע לך. אז, אבל זה לא הכנעה אמיתית. זה הכנעה כי אתה מפחד, אתה מבין שאין לך, אתה לא יותר חזק שבר, לא? הכנעה אמיתית זה נקרא לקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הכנעה אמיתית. זה אם האדם לא עושה שום פעולה, זה טוב. זה שאדם אמר, תראה, אתה יודע שאני יכול לראות בו. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני יכול לראות בו. אבל אני מבין שזה שליח שלך, אתה יודע מה, אני מאוד כועס, אני מאוד מקפיד, גם עליך, גם עליו, ולפי האמת אני אתפלל אליך שאתה תמית אותו, והוא כולו מלא בכעס והקפדות או בעצבות בתוך הלב. זה לא נקרא, אז זה עדיין לא התיקון של הדבר. התיקון של הדבר שנזכה, וזה לא קל, אבל התיקון של הדבר זה שאדם זוכה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. כנגד זה, אם אדם רוצה לגלות בתוכו מה, איזה סימן, איזה בדיקה אנחנו יכולים לעשות, עד כמה יש לנו מרד בתוכנו, כי יש לכל אחד מאיתנו מרד, צריך לדעת. אנחנו באנו לעולם לתקן את המרד הזה. זה, הזוהר קורא לזה הניצוצות הרעים שבתוך האדם. אם אדם רוצה לדעת, האם יש איזה דרך בדיקה, לעשות איזה בדיקה, עד כמה יש לנו את זה, אדם יכול לדעת. למעשה, צריך לקחת מטבע, ולמטבע יש שתי צדדים, והמטבע היא הבודקת. המטבע הזו, צד אחד של המטבע זה כעס. הצד השני של המטבע זה עצבות, אבל זה אותו מטבע. מה, למה זה אותו מטבע? כעס ועצבות זה לא אותה מידה. לפעמים אני כועס, לפעמים אני עצוב, זה לא אותו דבר. נכון, זה לא אותה הרגשה, אבל זה אותו שורש. זה אותה מטבע, מה הכוונה? הכוונה שהגילוי, שאני לא מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ואני מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הגילוי בלב שלנו זה כעס ועצבות. לכן זה אותה מטבע. רק שתי צדדים של המטבע. לפי הכעסים של האדם, לפי העצבות שיש באדם, צריך לדעת, זה נקודת המרד שלנו בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. לפי זה האדם יכול לדעת, עדיין כמה הוא לא מקבל את ההנהגה. לא להיבהל מזה, כי לכל אדם יש את זה. ואנחנו צריכים לדעת. לא אמרנו את זה עכשיו שמישהו ייכנס לבלבול הדעת, הוא פתאום יגיד, רגע, אני במצב כזה גרוע, אז כן, אתה במצב כזה גרוע, רק שתדע לך, יש לך עוד כמה מיליונים יחד איתך באונייה הזאת. כולנו במצב הזה. כולנו כדי לעבור את זה ולתקן את זה, זה לוקח הרבה הרבה זמן. אבל על כל פנים, מה שרבנו מגלנו פה, הוא מגלנו את היסוד ואת הדרך. היסוד והדרך זה לעבוד על הנקודה הזאת, מה שעובר עלינו, תמיד לקבל באהבה ובשמחה. וזה עבודת חיים. אז עבודת חיים. אבל כל הצלחה זה דבר גדול מאוד. כל השתדלות שאדם עושה, זה הצלחה מאוד גדולה. עצם העובדה שאדם זוכה, מתוך 10 פעמים, אם אדם פעם אחת שמח בדור שלנו, זה מצדיקי הדור. כי יש לנו מלחמה, דווקא בדור שלנו, בעקבות הדמשיכה, יש לנו בירור ומלחמה מאוד קשה בנקודה הזאת. והבן אומר פה, דבר מאוד עמוק. עכשיו זה השלב הבא. רבנו אומר, מחמת שהורע לו המצב, זאת אומרת, מה זה הורע לו המצב? הוא לא נכנע. הוא לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מחמת זה לקח את עצמו אל השתייה ואל ההפקרות ולתאוות העולם הזה. מה רבנו בעצם מרמז לנו בדבר הזה, בנקודה הזאת? רבנו אומר כך, לא היצר הרע הגדול של האדם זה התאוות עצמם. כי לנו נדמה שהתאוות זה היצר הכי גדול. רבנו אומר, לא היצר הרע, השורש של הדבר זה לא התאוות. השורש של התאוות מתעוררות באדם כתוצאה מהמרד. אבל באמת, אם זוכים לתקן ולעבוד על נקודת המרד, ממילא גם מתקנים את התאוות. כי כל התאוות שאנחנו נופלים אליהם, זה עוד סימן שאדם יכול לראות. אני לא מקבל עדיין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ושאני מתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אומר, אז לכן רבנו אומר, זה ממש מדויק בלשון של רבנו. ואמר, אינו מגיע לי להיות בורח בחינם. כל הצמצום, כל ההסתרה, כל הביזיונות, לא מגיע לי. כי מחתי,
עד רבה, מה, אני משתדר עכשיו לתקן. והרע לו מאוד, הדבר נהיה לו רע מאוד, ומחמת זה לקח עצמו אל השתייה ולהפקרות. שימו לב איך הבן אומר, חמת שהוא רע לו מאוד לקח עצמו אל השתייה ולחיי ההפקרות. והרבנו פה מגלה לנו סוד, שורש כל התאוות, זה בעצם אי קבלה של הנהגה של הקדוש ברוך הוא. ממילא אנחנו לומדים פה, מכלל לב אנחנו שומעים הן. אם זה הסיבה לתאוות, ככל שאדם זוכה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, ממילא הוא גם מתקן את זה. כמו שזה הקלקול, פה זה גם התיקון. וזה מה שכתוב בפסוק, לתאווה יבקש נפרד. הנפרד זה בעצם הנפרדות, זה אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כפי הנפרד, מבקשים את התאווה. זה עומק הפירוש של הפסוק. לכן רבן אומר פה, באמת, כולנו חייבים לעבור את זה. זה מהגדול ביותר עד הקטן ביותר. רואים, במעשה אצל אברהם אבינו, שאברהם אבינו עבר ניסיון מאוד גדול. ללך לך, זה היה ניסיון לא פשוט. הוא עזב עולמות שלמים, הוא בנה. אחרי 75 שנה בחרן, אברהם אבינו בנה עולמות שלמים. והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תעזוב את הכל. הכל, אתה הולך עכשיו, הוא היה בן 75. גם אז זה לא צעיר, זה כבר פרק חיים, עבר כבשן אש, מלחמות, בירורים, התמודדויות. והוא עדיין לא ידע את מהות ארץ ישראל, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, עזוב את הכל, עזוב את הכל, לך לך, מארצך, ממולדתך, מבית אביך, זה יש, גם מפה לומדים, שיש בחינה כזאת, שאומרים לבן אדם, תעזוב את הכל. מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, אם לפי התורה ולפי הקבלה, זה ודאי שיש גלגול. אמרתי לו, לפי התורה ולפי הקבלה, אתה צריך ראייה. תסתכל על החיים שלך ותראה שיש גלגול. תסתכל אתה, יהודי בן 40 מר, אמרתי לו, תראה, בגלגול הזה כמה גלגולים עברת. אתה זוכר, האם אתה, המקום שבו אתה נמצא, אתה תסתכל 20 שנה אחורנית, היית חולם בכלל שתהיה בגלגול הזה, במציאות הזאת, תשים לב איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, אחת לכמה שנים כל החיים שלנו משתנים. זה הבחינה שלך לך. שיש כזאת מבחינה שאומרים לאדם, הכל משתנה, הכל מראשי, מעלה ועטף, פתאום לכאורה, כאילו אדם מתחיל חיים חדשים, וצריך לדעת שיש כזה דבר, שיש כזאת הנהגה, שלפעמים מנהיגים את האדם, והנהגה שכזאת חדשה לגמרי, אז אברהם אבינו עמד בניסיון, אנחנו יודעים, הוא עמד בניסיון, הגיע לארץ ישראל, זה היה מסירות נפש גדולה, לעזוב את כל המציאות, את כל מה שהוא יודע, ללכת לחיים חדשים, עולם חדש לגמרי, אברהם אבינו מסר את הנפש הגיע, כשהוא הגיע לארץ, כתוב במדרש, הוא לא ידע בכלל על ארץ ישראל. המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, לאן הוא הולך? הוא אומר, לא הולך, אני כל יום אני אגיד לך את הכיוון. כל יום אני אגיד לך, אתן לך כיוון, זה כמו, זה נקרא ניווט, תרגילי ניווט, אני אתן לך כיוון, אתה תלך בזה. כשהוא הגיע לארץ ישראל, אברהם אבינו ראה שהקדושה שורה בארץ ישראל. הוא זיהה את זה מיד. במדרש, שאברהם אבינו היה חכם מאוד גדול, הוא ידע את כל כוחות הבריאה, שהוא הגיע לפה הוא זיה, שהוא הגיע באמת למקום, ואז כתוב, הילך אברהם, הלוך ונסעו הנגבה, הוא הלך בארץ ישראל כדי לקנות את הארץ, הוא פעל פעולות רוחניות מאוד גדולות, כתוב בזוהר, במדרש, ברוך השם, אחרי כל הניסיון, אחרי כל הקושי, אברהם אבינו עמד בניסיון הזה, הגיע לארץ ישראל, לא עבר חצי שנה, פחות מחצי שנה, מה קרה? והיה רעב כבד בארץ. וירד אברהם מצרימה. מה היה בעצם? רש"י מדייק, ויהי רעב כבד בארץ ולא בחוץ לארץ. בירדן, כל הסביבה היה אוכל. רק פה רעב כבד. מה הולך פה? מסרתי את הנפש, עזבתי את כל המציאות שלי, אני הולך בדרך חדשה. חזרתי בתשובה, היה לי עבודה טובה, הייתי בחברה, גרתי במקום מסוים, עזבתי את הכל, מסרתי את הנפש לגמרי. גם עברתי לעיר אחרת כדי להתחזק עוד יותר. הגעתי לשם, פתאום, מה קורה? זורקים אותי מפה. פשוט זורקים אותי, זרקו לי את כל הדלתות, זורקים אותי. אין לי פרנסה, כל מיני, זה מתגלגל בכל מיני... זה, והיא רב כבד בארץ. וירד אברהם מצרימה. אברהם, אחרי כל הדרך שהוא עשה, כל המסירות נפש, מה קורה? פתאום הקדוש ברוך הוא שולח אותו למצרים. אתם יודעים, איזה ניסיון גדול היה לאברהם, אבינו, והוא לא יודע עכשיו, לא רק זה. הוא אומר, קודם כל, מה רוצים ממני בכלל פה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה? לא יודע, מסרתי את הנפש לבוא לפה, שהקדוש ברוך הוא ציווה עליי. הגעתי לפה, אין פה מה לאכול. עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא? גם אברהם אבינו לא יודע גם עכשיו מה נקודת האמת. הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, תרד למצרים, אל תרד למצרים. פ,
פתאום מסך, הקדוש ברוך הוא לא מתגלה אליו, לא מדבר איתו. יש לו ניסיון מאוד גדול. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? שאני אבשור את הנפש ואני אשאר בארץ, ויהיה מה שיהיה, הוא יחלקל אותי ויחלקלו הערבים, הוא יביא לי את המזונות בדרך ניסית, או יש לי אישה, יש לי עבדים, יש לי שפחות, אני צריך לדאוג, זה כבר משפחה גדולה, זה, יש לי אנשים שקשורים איתי, אולי אני צריך לעשות השתדלות טבעית ולרדת למצרים, אולי עכשיו אני צריך, אבל רגע, אבל הקדוש ברוך הוא בעצם שלח אותי לארץ הזאת, זה הארץ הקדושה, זה השכינה שורה פה, אני מרגיש שאני מבין שאני, יש פה תיקונים מאוד גדולים להישאר פה, מה האמת? להישאר או לרדת? אברהם אבינו לא יודע מה האמת. ומה האמת? הוא צריך לרדת או לא היה צריך לרדת? וירד אברהם מצרים, הוא ירד למצרים, הוא היה צריך לרדת או לא היה צריך לרדת? עד היום לא יודעים את זה. עד היום יש מחלוקת בין המפרשים. בזוהר עצמו יש שתי דעות. יש דעה שכן, הוא עשה את, הוא היה צריך לרדת, ויש דעה שהוא לא היה צריך לרדת. אומר הזוהר הקדוש, כל זה, כל הסיפור הזה, למה הוא היה, כל מה שקרה, למה זה היה? כדי לברר את הניצוצות הרעים של אברהם אבינו. אברהם אבינו, לא מצד עצמו, לא שהוא חס ושלום עשה איזה אבונות, אלא מצד תיקון חטא אדם הראשון, שאברהם אבינו היה צריך לתקן את זה, משם היה לו תיקון של ניצוצות, שהוא ירד למצרים, היה השאלה פה, האם אתה נכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא, אתה לא נכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז הניסיון הגדול היה, לקבל את זה באהבה, שאם, אני לא מבין למה השם עשה לי את כל זה, אבל אם כך השם עשה, בוודאי שיש פה טובה גדולה מאוד. זה היה עומק הניסיון של אברהם אבינו. תשימו לב, הבן אומר שמתעורר הניסיון של, של המרד, מה מתעורר מיד יחד איתו? איזה ניסיון? של התאווה. כי תמיד זה הולך ביחד. התאווה הידועה והמרד זה תמיד הולך ביחד. צריך לדעת, זה שטרי רעין דלא מתפרשים. מורדים בשם, יד מתעורר את התאווה. ככה זה הולך תמיד ביחד. אז פה, שבשעה שאברהם ירד מצרים, באמת גם אברהם וגם שרה עמדו בכל הניסיונות. הזוהר אומר, והיה לאברהם ברכוש כבד, מאז הוא נקרא ידידיה, מאז הוא זכה למדרגת אברהם אבינו. אבל מכיוון שהוא צריך לרדת לבירור הזה של המרד, לא שהוא לא עמד בזה, הוא עמד בזה, אבל עצם העובדה שהיה צריך לרדת לזה, מה אברהם, כשהם מגיעים למצרים, מה אומר אברהם אבינו לשרה? הנה אתה ידעתי כי אישה יפה מראת, אמרי נא אחותי את. מה זה הלשון הזאת? הנה אתה ידעתי כי אישה יפה מראת. כמה שנים הם נשואים אברהם ושרה? הוא היה בן 75. הם סתם כבר איזה 55 שנה, ודאי הם נשואים. מה זאת אומרת? עכשיו ידעתי שהיא אישה יפה מראת, עד עכשיו זה לא ידעת? יש כאלה שרוצים לתרץ, יש כזה לשון, שבמקרה הוא ראה אותה, הוא ראה את הדמות שלה בזה, הוא אף פעם לא הסתכל עליה. אברהם לא הסתכל אף פעם על שרה, שמר את העיניים. אז במקרה הוא ראה אותה, היא משתקפת במים. הוא אומר, וואו, איזה, לא ידעתי שאת כזאת יפה. אבל בעולם לא ידעתי. יש כזה תירוץ. אבל בעומק הדבר, אברהם אבינו כן ראה את שרה. אבל מה הוא ראה? שהוא הסתכל על שרה, מה הוא ראה בשרה? הוא ראה נשמה, הוא לא ראה גוף. עד עכשיו, כי עד עכשיו לא התעורר בירור הניצצות של המרד, גם לא התעורר שום נקודה של גשמיות באברהם אבינו. אברהם אבינו רואה ששרה היא נשמה, הוא לא רואה בכלל גוף. עכשיו שמתעורר הניסיון של הבירור של הניצצות של המרד, תמיד זה מתעורר גם הנקודה הזאת. אברהם אבינו אומר לה, הנה אתה ידעתי כי אישה יפה מראת, פעם ראשונה בכלל מתעורר אצל אברהם אבינו, זה נקודה של גשמיות בבריאה, בעולם, הוא בכלל מעולם לא חי כזה דבר, אברהם אבינו. מה אומר לה? אמרי נא אחותי את. מה הכוונה אמרי נא אחותי את? מה זה הבחינה הזאת? אומר אברהם אבינו לשרה, שרה, אנחנו עכשיו יורדים, הוא הבין, אנחנו יורדים לבירור של מרד ושל התאווה. מה קורה? מה צריך אדם לעשות? במקום הזה את כל הגדרים והסייגים. את לא אשתי, את אחותי. אין תאווה לאחות. מיד הוא גוזר עליה שתהיה אחותו. אנחנו נצא במקום כזה, הוא גוזר על את כל הגזרות. אין פה שום מציאות של תאווה. כמו שלאח ואחות אין תאווה, כך עכשיו את אחותי. מיד הם עשו שניהם, הם נכנסו להיות מצב של אבן, גם אברהם וגם שרה נכנסו להיות אבן, ובאמת גם שרה הייתה צריכה לעבור את הניסיון הזה. איפה היא עברה את הניסיון הזה? בבית פרו, שפרו לקח אותה, כתוב שהוא לקח אותה ללילה אחד, הוא לא יכל להתקרב אל שרה, אבל צריך לדעת, אומר המדרש והזוהר, זה לא פשוט הניסיון שהיה לשרה, לא מצד דווקא עצם העבירה, אבל פרו הכניס אותה למקומות של כל הכישופים,
כל העבודות הזרות, כל התומעות שיש בעולם, זה היה בבית פרו. אז זה שבבית פרו, בתורה כתוב, ויקח פרו, ותלקח שרה לבית פרו, זה שתי פסוקים, ומשכים הלאה. אומר המדרש, אי אפשר לתאר איזה לילה היה שם. כל הפיתויים של העולם היו בבית פרו. הכל. יהלומים, יראה לה את היהלומים הכי יפים בעולם. ריחות, יראה לה את הפסמים, זה... אף לא הריח מעולם כאלה, זה היה לה שמה. היא השמיעה לה את הניגונים, את האמרות, הכל זה, היה לו את כל הכוחות האלה. בואו, עכשיו מה בעצם עשית רחה רוצה משרה? מה היא רוצה משרה? לא את העבירה, אלא מה היא רוצה? שרה, תתפעלי קצת מהמקום, קצת תתפעלי מהמקום. בסדר, נכון, הצדיקה, ודאי, ודאי שאת לא תעשי עבירה עם פרו, מיד הוא קיבל מחלה, כולו נהיה מצורה, וקיבל כל מיני מחלות, מכות פרו, כל בית פרו, פרו וכל ביתו קיבלו מחלה של עצירות, לא יכלו להיפנות, הוא הבין מיד. אבל עם כל זה, מה עשית רחה רוצה משרה? מה היא רוצה משרה? תראי באיזה מקום את נמצאת. טבע של האישה, יהלומים, תכשיטים, זהב, הכי יפים בעולם. משהו, עין לא ראתה זולתך, אלוקים סלע, היה שם תכשיטים כאלה. קצת תתפעלי, שרה, קצת תתני התפעלות. עשית רחה רוצה קצת התפעלות מהחיצוניות. בפרט משרה אימנו, מצדיקה כזאת גדולה. שרה אימנו עמדה כל הלילה, ומה אמר לאברהם? אברהם אמר לה, אמרינה אחותי את, כוונה, מעכשיו, פה במקום הזה, העבודה שלי ושלך זה להיות אבן. אנחנו האבן, אחד כלפי השני וכלפי כל המציאות. אבן, תנסו, תעשו ניסיון. תקרו איזה אבן, תראו לה תכשיטים יפים. תראו איך האבן מגיבה לתכשיטים היפים. כלום, לא משנה לה בכלל. אלא שום התפעלות. אבן, סלע, צור, לא מתפעל בכלל מהדבר הזה. תקרו איזה סלע, תראו, תנסו לגרום התפעלות לאיזה אבן, שיתפעל מתכשיטים יפים. אברהם אבינו אומר לשרה, הוא הבין, אברהם אבינו היה חכם גדול מאוד, הוא הבין, יש פה ניסיון. הוא אומר לה, את ואני סלע פה. הוא אומר לשרה, שרה, תדעי לך, עיקר הניסיון זה שלך, עכשיו בתוך בית פרו. הוא יראה לך פה מראות עין לא ראתה מעולם. אסור לך להתפעל אפילו לקחות השערה. אומרים חזל, שרה הייתה אבן לגמרי בבית פרו. לא נתנה התפעלות אפילו לקחות השערה. מה זה עשה? מה זה גרם? אומר מדרש רבה שיר השירים, בזכות העמידה של שרה באותו לילה בבית פרו, אישה יהודיה לא חטאה עד שעם ישראל עבר את כל גלות מצרים, את כל תקופת המדבר, נכנסו לארץ, רק פה התחיל כל הסיפור, אז פה התחיל כבר סיפור חדש. עד אז זה מאות שנים, במשך בערך 400-500 שנה, אישה יהודיה לא חטאה בחטא אחד, ברית אחד, וכל זה אומר המדרש רבה, הכל מכוח שרה אימנו, באותו לילה. כזה עבודה הייתה לה, אם הייתה מתפעלת כחוט השערה, לא הייתה יכולה לשמור על בנות ישראל. היא שמרה על בנות ישראל 500 שנה, שרה אימנו. כי הצדיק והצדיקה הם שומרים על עם ישראל. אז כזה עבודה של מסירות נפש הייתה לשרה. כל גלות מצרים, הדבר הכי לא טבעי בעולם, שעם שלם, עבדים לעם אחר, במשך 210 שנים, מקום הכי פרוץ בעולם, כמו שיוסף אומר, ערוות הארץ באתם לראות, ולא קרה מקרה אחד של אישה יהודיה. בעצם קרה מקרה אחד, זה היה באונס. שלומית בדברים משבט דן. חוץ מהמקרה הזה, שום מקרה. יש דבר יותר לא טבעי מזה? עם ישראל לא היה עם של... לא היו עבדים לזה עם של צדיקים. המצרים היו הנואפים והבעלי תאווה הכי גדולים בעולם. איך זה יכול להיות... איך יכול להיות מצב, מיליונים, 210 שנה, ולא יהיה, חוץ מהמקרה של שלומית בדברי, לא יקרה מקרה אחד. זה הדבר הכי לא טבעי בעולם. זה הכי לא טבעי בעולם, זה יהיה כזה דבר. אומר מדרש רבה שיר השירים, הכל זה השמירה של שרה אימנו. אז כל העניין של אברהם ושרה, בירידה למצרים, זה היה, הם, היה להם כוח נפשי עצום, גם לאברהם, גם לשרה, לא להתפעל מכל היופי של מצרים, מכל התאוות של מצרים, מכל החן, החן של השקר, אבל היה שם החן של שקר, צריך לזכור, זה היה מרכז התרבות העולמי, אנחנו לא יודעים היום מה היה במצרים אז, הרבה יותר מאשר יש היום בעולם, היה במצרים של אז, ומאיפה אברהם ושרה בעצמם קיבלו את הכוח לעשות את העבודה הזאת? מאיפה הם בעצמם קיבלו את הכוח לעשות את העבודה הזאת? ברגע שהם לימדו זכות על הקדוש ברוך הוא, ברגע שיכלו לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, משם נמשך להם הכוח.
כי השורש של הדבר, זה מה שרבן אומר פה, השורש של הדבר זה להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אפשר רק כך לעמוד בכל הניסיונות שבעולם. לאדם יהודי יש כוח לעמוד בכל הניסיונות שבעולם. אבל קודם כל תשמח, תסכים עם הקדוש ברוך הוא, משם הם מקבלים את הכוח של הדבר הזה. וכך הוא חי שנים. הבן מלך האמיתי, מפה אנחנו רואים שקודם כל חייבים לעבור את המצב של המרד. הוא מורד, צריך לדעת. מה שרבנו אומר פה, הבן מלך הזה, זה כל נשמות ישראל, בכלליות ובפרטיות. כל יהודי הוא הבן מלך האמיתי. ומה שכתוב בסיפור זה עובר על כל יהודי. יש יותר בדקות, פחות בדקות, אבל כל יהודי חייב לעבור, זה סיפור בעצם של, סיפור החיים שלנו, הסיפור הזה. זה עובר על כל אחד מאיתנו. רבנו אומר, אז והחליט לבלות בזה את כל ימיו, לבלות בזה את ימיו, ללכת להשתקר וללכת בשרירות ליבו, זהו. פנימיות של הדבר, זה כמו שאמרנו, מרד בשם. רבנו אומר, וכך עברו ימים ושנים, ואז רבנו אומר כך, פעם אחת יצא לבדו לטייל, והניח לשכב. הוא בא לו על דעתו מה שעבר עליו, וחשב, מה זה עשה אלוקים לי? מה השם עשה לי? אם אני הבן מלך, בוודאי אינו ראוי לי זאת. ואם אני הבן מלך, גם כן אינו מגיע לי זאת, להיות בורח ומגורש. מה הוא חושב? בדיוק את אותה מחשבה. מלווה אותו. הטענה מלווה אותו. אז עכשיו הוא אומר ככה, ונתיישב בדעתו, עד רבה, אם כן שהשם יתברך יכול לעשות כזאת, להחליף את הבן מלך ושיעבור עליו כנל, אם כן הייתכן מה שעשיתי? וכי כך היה ראוי לי להתנהג? כמו שעשיתי, והתחיל להצטער ולהתחרט מאוד על המעשים הרעים שעשה. שימו לב, פה מתחיל שינוי, תפנית בדרך. הוא מתחיל להצטער ולהתחרט על מה שהוא עשה. למה הוא מתחיל להתחרט? הוא אומר, הוא מתחיל, מה הנקודה פה בעצם? שימו לב, וכי אם השם יתברך יכול לעשות כזה דבר, ראוי לי ככה להתנהג כלפיו? רגע, מה זאת אומרת? הרי בגלל שהשם עשה לך את זה, התנהגת כלפיו. מה עכשיו קרה? הוא אומר פה, אם ככה השם עשה לי, האם ראוי לי ככה להתנהג כלפיו? מה זה? פתאום מתעורר בלב האדם, במחשבה של האדם, איזשהו חרטה כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, רגע, מה עד היום, לא יכולתי ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא? עד היום לא היה לי איזה לימוד זכות על הקדוש ברוך הוא, שאולי, אם יש כזה דבר, אולי זה, יש בזה מסתתרת פה איזה טובה נצחית בתוך כל ההנהגה הזאת. אחרי שנים מתעורר בה בתוכו המחשבה הזאת. מה, אחרי שהוא התחרט, הוא אומר, והתחרט על המעשים הרעים שעשה. מה קרה אחרי זה? חזר למקומו, והלך וחזר אל השכרות. אבל ברגע שהתעוררה המחשבה הזאת, עוד פעם זה מתעורר, עוד פעם מתעורר, עד שהוא מחליט לשנות את כל חייו. הנקודה הזאת, מה שרבנו אומר פה, זה יש פה, מסתתר פה כמובן נקודה מאוד מאוד עמוקה. יום אחד, הבן מלך מתחיל להתחרט, מתחיל להצטער, מתחיל לחשוב על החיים שלו. האם ככה ראוי לי לעשות? האם ככה ראוי לי להתנהג? יש פה שאלה גדולה מאוד. יש פה שאלה, שלמעשה שתי שאלות גדולות, שתי שאלות. דבר ראשון, מאיפה בא לו החרטה הזאת? מה פתאום עכשיו? שנים אתה חי ככה. מאיפה פתאום, מה פתאום התחלת להתחרט? ודבר נוסף, עוד שאלה, למה דווקא עכשיו? למה לא לפני שנה? למה לא עוד שנה? האם יש עניין של זמן מסוים שבו מתחילה החרטה? אז זה בעצם שתי שאלות. קודם כל, מאיפה בא לו בכלל החרטה? מה פתאום הוא התחרט? ובפרט שאם, כשאנחנו יודעים שאדם, הרבן אומר במפורש, הוא השתקר, זה הכל העניין של השקרון חושים, שזה לאו דווקא שתייה, זה יכול להיות היום ברוב, בדור שלנו יש כבר הרבה דרכים למקום להגיע לשקרות, זה לא חייב להיות, שאדם לא יהיה מצומצם דווקא בשתייה של יין, ברוך השם, יש עשבים, יש כדורים, יש כל מיני אמצעים לעלות לעולמות עליונים, הכל זה בסוד השקרות, הפקרות, הכל המרבה הרי זה משובח במציאות הזאת, שימו לב, ככל שאדם מרבה בזה, הרי הוא יותר בעצם מתחבר עם המקום הזה. זה התקשרויות, יש בזה קשרים נפשיים. אנחנו יודעים, אדם מתרגל לתאוות, מתרגל לשכרות, לא משנה מה, נהפוך כל יום שעובר, אדם בעצם יותר קשור עם הדבר הזה. אז אם לפני שנה לא התחרטת, מה פתאום עכשיו אתה מתחרט? הרי עכשיו אתה יותר קשור עם המקום הזה ממה שהיית קשור לפני שנה. מה קרה פתאום היום? איך זה קרה בעצם שאדם פתאום התעורר בחרטה? אם נתבונן בעומק הדבר, יש פה משהו לא טבעי.
כי אם בהתחלה הוא לא התעורר, ומההתחלה עד עכשיו הוא כבר הספיק לגמור כמה וכמה בקבוקים בדרך, או כמה וכמה מיני עשבים בדרך, אז כל שכן, שאדם יותר ישתרש בזה. אז מאיפה באה החרטה הזאת? וגם, למה דווקא עכשיו? למה עכשיו? למה לא עוד חודש? למה לא לפני חודש? באמת, השתי השאלות האלה זה נקודה מאוד עמוקה. נקודה עמוקה. קודם כל צריך לדעת, החרטה זה רק בא ממנו. אין עוד מלבדו. אם הקדוש ברוך הוא לא שולח ניצוץ חרטה, מחשבה כזאת לאדם, האם ככה ראוי לי להתנהג, ככה ראוי לי לעשות, אם הקדוש ברוך הוא לא שולח את הניצוץ הזה, אין סיכוי בעולם שאדם יתחרט. אדם עכשיו נמצא בכלל בעולם אחר לגמרי. מה לא ולהתחרט? ברוך השם, פתח עסק גדול מצליח במנהטן, מיליון דולר בחודש, או יש לו רשת סמים, כל מיני אפשרויות, הכל זה, כל מיני אפשרויות איפה האדם נמצא, והוא משתרש במקום הזה. מה פתאום שהוא ישנה את דרכו בכלל? זה חייב להיות התערבות לא טבעית. הכוונה, זה ודאי הקדוש ברוך הוא בעצמו שולח את הניצוץ של החרטה לאדם שמתחיל לחשוב, איפה אני בעולם? פתאום אדם מתעורר, כמו מחלום, איפה אני נמצא בכלל? מה אני עושה? לאן אני הולך? לאן אני רץ בכלל? אם הקדוש ברוך הוא לא עושה את זה, אי אפשר שזה יקרה. זה נגד הטבע. כי ככל שעובר הזמן, אדם יותר משתרש במקום שלו, יותר מתחבר ומתקשר. ויש כוחות של תומה חזקים שקושרים את האדם. היום אנחנו קוראים לזה מחור, אבל אפשר לשנות את המילה למחור למילה קשור. ויש גם איזה, אדם קשור למקום מסוים. אז כל המציאות הזאת, זה צריך לדעת, רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא בעצמו מתערב בחיים שלך, של כל אחד מאיתנו, במציאות שלנו, ומזכיר לנו, פתאום הוא מזכיר לנו, פתאום אדם קם בבוקר, הוא נזכר, פתאום יש את השם בעולם. יהודי יודע שיש את השם, בעומק הנשמה, תמיד אנחנו יודעים את זה. מדוע? אומר הזוהר הקדוש, לפני שאדם בא לעולם, הקדוש ברוך הוא לוקח את האדם, את הנשמה, עושה לה טיול בגן עדן, אומר לה, תראה, אם תהיה צדיקה, תרוויח את כל זה. אדם באותו רגע, אדם אומר, נשבע במסירות, שיעשה את כל המסירות נפש בעולם, כי זה פי אין סוף יותר מכל העולם הזה, זה תענוג אחד בגן עדן, זה פי אין סוף מכל תענוג העולם הזה, זה אי אפשר בכלל, אין לנו אפילו מילים לדבר מה זה הגן עדן, מה זה התענוגים של הגן עדן, אבל הנשמה יודעת את זה, לכן ברגע שהקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם את האמת, מיד האדם מתחיל להתעורר, נשמה יהודית זה לא ששם מלמדים אותה משהו חדש, מזכירים לנשמה מה שהיא יודעת, כל יהודי יודע את האמת, ובפנימיות של הלב שלו כל יהודי יודע, מזכירים את זה לאדם, ואז הוא מתעורר, אבל השאלה השנייה, זה לא מובן, לא מובן, אנחנו רואים, אם ניקח את הדור שלנו, אחד יתעורר בגיל 20, אחד בגיל 30, אחד בגיל 40, הכל קיים, לכאורה, למה? מדוע בעצם הקדוש ברוך הוא לא עורר אותנו קצת יותר מוקדם? למה בגיל כזה? למה דווקא בשלב הזה של החיים? מה זה מקרה? מה זה? יש שם איזה סוג של כזה תוכנת מחשב שאקראית קובעת פלוני, תורר עכשיו, פלוני. זה, הרי אנחנו יודעים, כל דבר ודבר זה בהשגחה פרטית. אז מדוע קורה שאדם צריך דווקא להתעורר בזמן מסוים ולא לפני זה? למה הקדוש ברוך הוא לא עורר אותו? ובאמת, יש בזה יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא בעצמו לא נותן לאדם לצאת עד שלא יגמור את התיקון שהוא צריך לעשות שמה. כי אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, את היסוד הזה, אומר בספר שנקרא צדקת הצדיק, אומר, זה כתוב בעוד ספרים קדושים, אומר ככה, אם אדם חי הכי רחוק מהתורה, בתומה הכי גדולה, בעוונות הכי גדולים, ויום אחד הוא יתעורר בתשובה, והוא חוזר בתשובה, אומר רבי צדוק, זה מגלה למפרע שכל מה שהוא עשה, הכל היה רצונו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בעצמו שלח אותו למקום הזה. יש סוד גדול מאוד בדבר הזה ששולחים את האדם למקום הזה. זה לא באמת, בדור שלנו גם אפשר לראות את זה בקלות. אפשר להבין את זה הכוונה, בצורה קלה. מדוע? בואו נסתכל. אדם חילוני בדור שלנו, הוא יודע משהו? כל הפוסקים, הרב עובדיה יוסף, החזון איש ועוד, רשימה ארוכה של פוסקים, ודאי שאדם חילוני רגיל, אולי כולם, אבל בוא נגיד, לא יודעים לשפוט את כולם, בוודאי רובה דרובה, ובוודאי שרוב עם ישראל, הגדר תינוק שנשבע, זה לא, אדם חילוני היום, שגדל, נכון שעכשיו זה מתחיל קצת להתהפך, אבל עד תקופתנו ודאי זה כך, ודאי זה כך, אדם חילוני היה לו בחירה, בגיל 3 בחברה המתקדמת בית תרבותי נאור בגיל 3 שמו לו כבר מסך טלוויזיה שהוא לא מבין כלום אבל קודם כל שירצד לו משהו מול העיניים
זה נקרא חינוך, להרגיל את האדם, חינוך לתרבות המתקדמת, הנאורה. אז קודם כל תדע שיש כזה דבר, תתרגל לזה שיש משהו מרצד מול העיניים. בגיל שבע, ילד שהגיע לגיל חינוך, זה גיל שבע, הגיע לגיל חינוך, מלמדים אותו שיש אינטרנט בעולם, יש אתרים, תתחיל לטייל באתרים, בגיל 13 הוא כבר שבוי לגמרי במציאות הזאת. אנחנו יודעים, זה פשוט שזה ככה. וזה, הרי מה זה הבר מצווה שם, במקום הזה? יש תאוות בעולם הזה, אז מתחיל לגלות כבר רובדים חדשים של המציאות. יש תאוות בעולם הזה. ותדע לך, שאם תהיה תאווה ואתה תוכל להשיג אותה, ואתה לא תשיג אותה, אתה תיתן את הדין על הדבר הזה. תיזהר מאוד, תיזהר מאוד. ממש מזהירים אותו, הוא שומע תוכחה. היה לו איזה מקרה של הזדמנות לעשות איזה תאווה, הוא לא מסר את הנפש, הוא מרגיש עירת שמיים, שהוא יענש על הדבר הזה. אז זה ברור, זה ברור שאדם אנוס במקום הזה. זה בדיוק שהוא תינוק שנשבע במקום הזה. ואז, אם האדם הוא תינוק שנשבע, פירוש הדבר שזה השם עשה. אז בסדר, אוקיי, יש לשם סיבות. למה דווקא אחד הוא מעורר אותו בגיל 18, אחד בגיל 16, אחד בגיל 25, אחד בגיל 35? מה הולך פה? האם יש איזה עומק לדבר הזה? כתוב בספרים הקדושים שיש בזה עומק גדול מאוד בדבר הזה. זה עומק גדול מאוד. למעשה, כדי להבין את זה, נגיד הקדמה קצרה, להבין את עומקם של הדברים, כי למעשה זה כל הסוד והבירור של למה הקדוש ברוך הוא בכלל נותן לבן אדם יהודי ללכת למקומות לא טובים, ואחר כך הוא מחזיר אותו בתשובה. או זה קיים גם אצל גרים. הקדוש ברוך הוא מוריד לעולם, כל גר צדק אמיתי זה נשמה יהודית. זה, אחרת הוא לא היה מתגייר. אז אם הוא נשמה יהודית, הוא נולד במשפחה של גויים. איך הוא נולד במשפחה של גויים? מה הולך שם? מה זה, הייתה טעות שם למעלה, הנשמה ירדה, מישהו לקח אותה וחטף אותה? איך קרה שנשמה יהודית בעצם הגיעה למשפחה של גוי? להיוולד באיזשהו מקום בעולם, בתור גוי. איך זה קורה הדבר הזה? אלא, יש בזה סוד מאוד מאוד עמוק, שזה למעשה כל עניין התשובה בעולם. זה היסודות שבכלל, למה צריך להיות מהלך של תשובה בעולם? והקדוש ברוך הוא ברא את זה, אדרבה, כתוב שתשובה קדמה לעולם. בבריאה היא קדמה לעולם. מה הכוונה היא קדמה לעולם? יש חשיבות לתשובה יותר מעצם העולם עצמו. זאת אומרת, בעצם לא נברא העולם אלא כדי שיהיה תשובה. יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה, וקצת נתחיל קצת לפתוח את הנושא הזה, כי הנושא הזה הוא מאוד מאוד עמוק. אז ניכנס לנושא הזה דרך פירוש של אחד מהמפרשים הגדולים ביותר של המשנה, רבנו עובדיה מברטנורה. כולם מכירים את רבנו עובדיה מברטנורה כמפרש אחד, אולי אפילו גדול מפרשי המשנה. אבל רבנו עובדיה מברטנורה גם היה מקובל גדול מאוד, ואף על פי שהוא חי לפני תקופת החסידות, הוא גם היה לו ידיעות בתורת החסידות, רואים, היה בעל השגה גדול מאוד, ויש לו פירוש על מגילת רות. והוא אומר שמה יסוד מאוד מאוד עמוק בפירוש שלו על מגילת רות. אומר הרמב"ם מברטנורה כך, אומר שבשעה רות היא הייתה גרת צדק. היא הייתה למעשה בת או נכדה של מלך מואב, עגלון מלך מואב. זאת אומרת, היא הייתה בת מלכים. היא התגיירה, היא באה עם נעמי שהייתה חמותה, אחרי שבעלן של רות נפטר, היא באה לארץ. כשהיא באה לפה הם היו בעניות גדולה מאוד, ואז נעמי שלחה אותה לשדה של בועז, הוא היה גדול הדור, בועז היה השופט, היה גדול הדור, ובועז ראה את הצדקות של רות, ואז הוא אמר לרות, לא מתאים, אל תלכי ללקוט אחר הנערים, כלומר, כי אז היה, העניים היו מלקטים בשדה, מה שנקרא לקט שכחה ופאה. אז הוא אמר לה, אל תלכי ללקט אחרי הנערים כדרך העניים, אני אדאג לפרנסתך, אני אדאג לפרנסה שלך ושל נעמי, אני אדאג לה. ואז שהוא הבטיח לה את זה, כתוב, ואמר לה, אבי לי מתפחתך, וימד לה שישה שעורים. הוא נתן לה שישה שעורים. זה לא מובן. אתה מקבל על עצמך לדאוג לרות. אתה נותן לשתי נשים, לרות ולנעמי, שישה שעורים, מי יכול להתקיים משישה שעורים? אי אפשר להתקיים משישה שעורים. לכן, כבר הגמרא בסנהדרין, והמפרשים, אומרים שוודאי שנרמס פה, יש בזה רמזים גדולים מאוד, למה הוא נתן לה דווקא שישה שעורים? יש בזה רמזים גדולים מאוד. אחד הדברים שכתוב בגמרא, הוא הבטיח לה שישה צדיקים.
אני אתחתן איתך ויצאים איתנו שישה צדיקים. דוד, שלמה, חזקיהו, חנניה, מישאל ועזריה. זה, הוא הבטיח לה כבר שישה, הוא אמר לה ברוח הקודש, אנחנו נתחתן וילבדו לנו עם הדורות שישה צדיקים גדולים. זה הפירוש אחד, אבל יש עוד כמה פירושים. הרב ברטנורא כותב פירוש, חידוש בפירוש הוא כותב. הוא אומר, בועז הוא הצדיק, הוא היה הצדיק הדור. ורות היא בחינת הגירת צדק, בחינת הבעל התשובה שרוצה עכשיו להתקרב לקדושה, והצדיק עוזר לאדם בעבודה הרוחנית שלו. כי האדם, מכיוון שאדם בא מרחוק, כמובן מרחוק נפשי ורוחני, צריך סיוע. כל בעל תשובה צריך שהצדיק יסייע לו בכוחות רוחניים. בועז, מכיוון שהוא הצדיק, ורות היא בחינת הגירת צדק, הבעלת תשובה, הוא פתח לה שערים בקדושה. אל תקרא שעורים, אלא וימד לה, נתן לה, מדד לה, שישה שערים. אומר אברהם ברטנורא, פתח לה שישה שערים בקדושה. מהם השישה שערים? אומר, יש, אברהם ברטנורא, יש שבע מידות רוחניות, שקולות את כל כוחות הנפש של האדם, הוא נתן לה, פתח לה, שישה מהמידות האלה. מה זה המידות? חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. זה מידות רוחניות, נפשיות, הוא פתח לה, הרב ברטנורא, אומר, בועז, פתח לה שישה מתוך השבעה שערים. אם כבר פתחת לה, ואתה נותן לה, ואתה מסייע לה, למה לא שבעה? למה שישה ולא שבעה? אומר הרב ברטנורא, מידה רוחנית אחת, הוא לא היה צריך לפתוח לה. היה לה את זה. מצד מה היה לה את זה? מצד מה היה לה את המידה הרוחנית הזאת? אומר, קודם כל, איזה מידה זאת שהוא לא היה צריך לתת לה? אומר, מידת הגבורה הוא לא היה צריך לתת לה. מידת הגבורה היה לרות מעצמה. מדוע היה לה? מכיוון שהיא נולדה במואב. המואבים היו עם שהם היו מאוד גיבורים, היו עזים. המואבים היו מאוד גיבורים, מאוד עזים. אז רות הייתה בת מלכים, היא קיבלה בגנים, בנפש היא קיבלה הרבה מהגבורות של מואב. לכן כשהיא באה להתגייר, אומר רמב"ם ברטנורא, לא רק שבועז לא צריך לתת את זה לרות, אלא נהפוך הוא, רות עכשיו נותנת את זה לעם ישראל. פירוש הדבר שחסר בעם ישראל, אז היה חסר בעם ישראל את מידת הגבורה. איפה הייתה מידת הגבורה שחסרה? בגלות אצל מואב. איך הגיע למואב המידה הזאת? מצד סוד חטא אדם הראשון. שמידות רוחניות, כוחות רוחניים נפלו לגלות, לכן היה אצל רות, אצל מואב היה, נפלה שם ניצוצות מאוד גבוהים של גבורה, ואיך מביאים את זה? איך מעלים את הגבורה שנפלה למואב? אומר רמב"ם ברטנורא, הקדוש ברוך הוא לוקח נשמה קדושה, מאוד מאוד גדולה, מאוד גבוהה, רות, הייתה אימא של מלכות, כל משיח צדקנו יצא מרות. לקח נשמה כזאת גבוהה, לאיפה הוא מביא אותה להיוולד? במואב. בשעה שהיא נלדה במואב, היא קיבלה גם מצד ההולדה, גם מצד שהיא גדלה במקום כזה, שאיפה שאדם נמצא, הוא מקבל מהמקום. רות קיבלה, מה היא קיבלה הרבה מאוד מהמקום הזה? את הגבורות של מואב. אומר רמב"ם ברטנורא, ברגע שהיא התגיירה, ובאה לעם ישראל, ואחרי זה התחתנה עם בועז, אומר רמב"ם ברטנורא, כל הגבורות של דוד המלך, היא הייתה סבתא של דוד המלך, סבתא רבא של דוד המלך, רות, בועז ורות הולידו את עובד, עובד את אישה, אישה היא דוד, אז הוא נכד שלה, נין שלה, אומר רמב"ם ברטנורא, כל המלחמות והגבורות של דוד המלך, מלחמו, אביגיל אמרה לדוד, מלחמות השם אתה אדוני נלחם, כל הגבורות שלו, מאיפה זה בא? ממה שרות נתנה לו, שרות הביאה את זה בעצם מזה, רות הביאה את זה ממואב. אומר רמב"ם ברטנורא, ולא רק דוד, לא רק המלחמות של דוד המלך, עד משיח צדקנו זה נמצא, וכל מה שיפעל משיח בן דוד בעולם, זה הכל מכוח הגבורות שרות נתנה לו. זה חידוש עצום מאוד מה שאומר רמב"ם ברטנורא, מפה אנחנו לומדים בעצם, יסוד מאוד מאוד עמוק. כל התשובה פה מתבררת בעצם המהות האמיתית של כל מושג התשובה והגרי צדק. הקדוש ברוך הוא מוריד בן אדם למקום לא טוב. במקום הלא טוב שאדם נמצא, נדבק באדם, בנפש הכוונה, נדבק באדם לא טוב. אבל גם אם הלא טוב הזה שנדבק באדם גם, נדבק באדם גם הטוב שיש באותו מקום. והטוב הזה, שאדם מתחיל לחזור בתשובה, מה העבודה שלנו? לתקן את הלא טוב, הכוונה להרחיק מאיתנו את הלא טוב, וככל שמרחיקים את הלא טוב, מה מתגלה? הטוב מתחיל להתגלות בתוכנו, ואז למעשה, כל גר צדק וכל בעל תשובה, ברגע שחוזר בתשובה, מתגלה למעשה שכל מה שעבר עליו, ואיפה שהוא היה,
זה היה מכוון מעת הקדוש ברוך הוא לעשות פדיון לכוחות, לניצוצות הרוחנים שנמצאים באותו מקום. שהוא בא והתגייר, הוא מביא את זה לקדושה. וזה דרך תיקון העולם. זה הבחינה הזאת. לכן, עד שאדם לא היה מספיק זמן במקום מסוים, וספג לתוכו את המקום, משמיים לא יתנו לו לחזור בתשובה. ואנחנו מדברים עם בן אדם, תחזור בתשובה, ואתה רואה, הוא מתעקש. אתה רואה, מצד אחד הוא שומע, הוא מסכים איתך, לא חוזר בתשובה. אתה אומר לבן אדם, אל תיסע לתאילנד. אתה מסביר לו, תאילנד זה לא מקום טוב, הוא מסכים איתך. ואחרי יומיים אתה רואה אותו במטוס בדרך לתאילנד. אתה לא מבין, רגע, מה הולך פה? למה עשית את זה? זה צריך לדעת, נכון שאנחנו צריכים להשתדל להתרחק. אבל גם בעומק הדבר, בד בבד להבין, יש פה השגחה פרטית על כל המהלך הזה. למה? ברגע שאדם גמר, היה במקום מסוים, קיבל, ספג לתוכו, לתוך הנפש שלו, את המציאות שהוא צריך לספוג במקום הזה, פתאום למחרת בבוקר, הוא לא יודע, 12 בלילה נשלם. הוא הלך לישון בדיוק, הלך 12 בלילה, הלך לישון, הוא לא יודע, זהו, אתה לא צריך להיות יותר פה. לא צריך להיות אותו. הוא קם בבוקר, הוא אומר, מה אני עושה פה בעצם? מה, למה אני בעצם, מה, אני יהודי? מה אני צריך להיות במקום הזה? פתאום הוא מתחיל להתחרט, מתחיל לחשוב מחשבות חדשות, ולפעמים, תלוי לפי התיקון, בורח מיד מהמקום הזה. למה? זהו, אתה לא צריך להיות שם יותר. אתה קיבלת את כל מה שהיית צריך לקבל במקום הזה. עכשיו, תבוא לקדושה, תתחיל לתקן את הלא טוב שנדבק בך, ואז יתגלה בעצם הטוב שקנית מהמקום הזה. וזה למעשה, אף אחד בעולם לא יכול להביא את זה, רק הנשמה הזאת. כי הנשמה הזאת בנויה בדיוק לתיקון הזה ולמהלך הזה. אנחנו רואים את זה בפרשת השבוע, שימו לב, בפרשה שנקרא בשבת הקרובה, פרשת יתרו. זה לא פשוט. מה מספרת לנו הפרשה הזאת? מתן תורה. זה הפרשה, אחת הפרשיות הכי גדולות, זה הפרשה של מתן תורה. שימו לב, על שם מי נקראת? לפרשה של מתן תורה, על שם מי אנחנו קוראים? על שם גר צדק. צדיק, באמת, יתרו היה צדיק, נתן את, גם את הבת שלו למשה רבנו, זכה להיות חותנו של משה רבנו, איזה חתן, זכה של יתרו. אבל עם כל זה, הוא גר צדק. הפרשה של מתן תורה, פרשה מתן, נקראת על שם גר צדק. מה הסיבה? כי לא אומר הזוהר הקדוש, אם יתרו לא מתגייר, לא היה יכול להיות מתן תורה. עם ישראל חיכה שיתרו יבוא, והוא מלמד את משה רבנו את סדר המשפט בעם ישראל. מדוע? כי ידוע שהמדרש אומר, יתרו היה עובד העבודה זרה הכי גדול בעולם. לא היה כוח אחד. עבודה זרה זה לא סתם דמיונות. בעומק הדבר כן, אבל זה צריך לדעת, יש בזה הרבה הרבה כוחות. בעבודה זרה יש הרבה כוחות. זה לא דבר פשוט. זה לא שאיזה אדם עשה איזה פסל או איזה דמות מעץ והוא משתחווה לה. לא, זה סתם שיגעון. אלא יש סודות בדבר הזה, איך להמשיך כוחות רוחניים בדרכים של תומה. יש כזה דבר, ברוך השם שאנחנו לא יודעים מה זה ושלא נדע מהדברים האלה, אבל זה קיים, הדברים האלה קיימים, זה קיימים. יתרו היה ראש וראשון לכל החכמים וגדולי עובדי עבודה זרה בעולם. אתם יודעים, אם מישהו היה רוצה לבוא לקבל איזה ברכה מיתרו, לפני שהוא יתגייר, אתם יודעים כמה זמן היה צריך לחכת? קודם כל להכין פדיון מכובד מאוד, לפחות חצי שנה. ביתרו הזה, כל העולם היה בתור לבוא ליתרו. היה גדול היועצים של פרעו בעבודה הזרה, יתרו. כשהוא התגייר, מה הוא עשה? את כל הניצוצות הקדושה שיש בתוך העבודה זרה, יתרו מביא את זה לקדושה. הוא מביא את זה לקדושה. לכן, ההכנה, להשלים את ההכנה של עם ישראל למתן תורה, זה שיתרו יבוא. לכן הפרשה נקראת על שמו, אתה מכה בפטיש לקבלה, למתן תורה. מה אנחנו יכולים קצת לדעת, מה העבודה של יתרו הייתה פה? תשימו לב, התורה שלנו היא מאוד מאוד חכמה, אבל התורה שלנו לא מסודרת. לכאורה היא לא מסודרת. קודם כל, אין מוקדם ומאוחר בתורה. יכול להיות שסיפור שיותר מאוחר בזמן, הופיע קודם לכן. וגם יש כל מיני דברים שבכלל לא מובנים. לא, הסדר של התורה לא מובן. רואים את זה לדוגמה בגמרא. הגמרא מתחילה באיזה עניין מסוים, ופתאום היא מביאה איזה, בתוך העניין איזה פרט מסוים, איזה דעה של אחד החכמים בעניין מסוים. פתאום הגמרא עוברת, עוזבת את כל הסוגיה שלה, מתחילה לדון בדברי החכם הזה. זה, הסוגיה הזה מחלוקת באיזשהו נושא, רב יהודה אמר איזה דעה בנושא הזה. פתאום הגמרא עוברת, עוזבת את כל הסוגיה, מתחילה להביא את כל מה שרב יהודה אומר בכל מיני נושאים שיש בעולם. אחרי שתי דפים, גמרא להגיד את כל דברי רב יהודה, הגמרא חוזרת בעצם לסוגיה עצמה. אתם מה זה? מה, איזה מין סדר זה?
זה נראה הכי לא, הכי לא סדר בעולם הדבר הזה. יש כזה דבר שיקרא דורשים סמוכים. אתם יודעים מה זה דורשים סמוכים? שתי פסוקים, מדברים על שתי נושאים לגמרי שונים, ששתי נושאים לגמרי שונים בעולם, שתי הנושאים האלה, הכי שונים בעולם, תדרוש, בגלל שהם קרובים אחד לשני, בגלל שהם קרובים אחד לשני, תדרוש אותם. מה זה קשור? זה עכשיו, תראו לכם, מדען יושב ומספר לנו על חללית, לידו יושב עכשיו איזה מדען, מדבר על גידולי ירקות בשטחים. זה כל אחד, זה התחום שלו. בגלל שהם דיברו ביחד, תלמד מחלליות על גידול, על גידול ירקות, בשטחים חקלאים. נגיד את זה במדע, איך הסתכלו עלינו? שוגע גמור. מה זה, בגלל שהם דיברו ביחד, אותו תוכנית, זה היה אותו תוכנית, עשו בטלוויזיה, אותו תוכנית. מדען חלליות, מדען ירקות ופירות, דיברו ביחד. תדרוש, תמצא רמזים מפה על פה. יש דבר יותר מוזר מזה בעולם, בתורה דורשים את זה. דורשים את הדבר הזה. זה סוד, זה סוד שהתורה שלנו היא, לא היום נסביר את זה, פעם אחרת נסביר את הנקודה הזאת, למה זה צריך להיות ככה. לעומת זה, בעבודה זרה זה שונה מאוד במהותו. מה הכוונה? עבודה זרה מאוד מאוד מסודר. ההיררכיה, הסדר של העבודה זרה, אם מצד המעמד, אם מצד הפעולות, אם מצד החוכמה, זה הסדר הכי מופתי שיש בעולם. איפה היום אפשר לראות את זה? במדע. אומר הרב נתן כותב בלקוטי הלכות, שכל הטכנולוגיה זה הכל ענפים של כישוף. זה של כוחות הכישוף, הטכנולוגיה. סתם, דמיונות שיש מדע כזה. זה הכל, תשימו לב, במדע הכל מסודר. אני לא יודע אם פעם ראיתם איזושהי תיאוריה מדעית, אבל אם מדען לא ישים כל דבר ודבר בדיוק במקום שלו, בשורה הנכונה, במילה הנכונה, זה קוראים לו, קוראים את המאמר שלו, מנדים אותו, עולם המדע מנדה אותו. אומר, אסור להתקרב אליו 30 יום, הוא בנידוי 30 יום. הוא לא אמר את המילה הנכונה במקום הנכון. אין כזה דבר שיהיה אי סדר. כל המהות של העבודה זרה זה סדר. שיתרו בא ומתגייר, באותו מקום שכן צריך סדר, הוא זה שיבוא ויגלה את זה לעם ישראל. איפה אנחנו רואים את זה בפרשת יתרו? הוא מגלה למשה רבנו איך לעשות סדר במשפט של עם ישראל, בעולם המשפט של עם ישראל. הוא אומר לו, ומינית שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות. יתרו צריך ללמד את משה רבנו? משה רבנו שומע את הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. יתרו צריך ללמד אותו? התשובה כן, יתרו צריך ללמד אותו. כל זה, יתרו מביא את הסדר, את ההיגיון הנכון לעם ישראל. זה נפל בגלות של העבודה זרה, לך תהיה גדול לעובדי עבודה זרה בעולם, תדע את כל החוכמות האלה, אחרי שבררת את כל הרע, הפרשת את כל הרע, מתגלה בעצם הטוב שיש בתוך יתרו. וזה, דוגמה אחת, זה הסדר, הסדר שהוא מלמד, מלמסת, משה רבנו לא יודע את מה שיתרו אומר לו, אנחנו רואים את הפרשה, לא, הוא לא יודע. יתרו מלמד אותו איך לעשות משפט נכון בעם ישראל, ואתה תחזה שרי אלפים, שרי מאות וכן הלאה. כל זה, זה נקרא מצד בירור הניצצות. לכן רבנו אומר, עד שלא הגיע הזמן, לא מעוררים מהשמיים את האדם. נותנים לאדם עוד להיות באותו מקום, הוא סופג לתוכו, גמרת לספוג, באותו רגע לא מחכים אפילו דקה לא מחכים. באותו רגע שהאדם גמר את העבודה שלו באותו מקום, מעוררים אותו. ואומרים לו, תחזור הביתה, תביא את האוצרות שקנית באותו מקום שקנית. כאן, זה מה שרבנו אומר, לכן זה ההתעוררות של התשובה, זה משמיים. כל ההתעוררות של התשובה. אבל בד בבד, אנחנו צריכים ללמוד את זה. העבודה שלנו זה להרחיק מתוכנו את הרע שנדבק בתוכנו, כי נדבק בתוכנו הרע, בפרט בדור שלנו, ברוך השם הרע, לא מעט נדבק בתוכנו, זה ללמוד לאט לאט איך מרחיקים את הרע, על ידי הרבה תפילה, הרבה מחאה, הרבה צעקות לשם, ואז כל אחד מובטח לו, שכל אחד בעצם יתגלה ממנו, יתגלה טוב מאוד, טוב מאוד גדול, שבעצם בשביל זה הוא יעשה את כל הירידה הזאת. ואז, ככל שאדם זוכה לזה, מה קורה? כל המציאות, כל מה שעשית, רגע, זה היה שליחות של הקדוש ברוך הוא. אז אם כך בעצם אני לא עשיתי עבירות. נכון, אתה תקבל שכר על זה. אתה תקבל שכר על זה שהיית צריך ללכת לעשות עבירות. מסכן, זה, שברת את כל הדרך הזאת. ועל זה חזל אומרים, זדונות מתהפכים להיות זכויות. אז זה עומק דברי חז"ל, שמתברר למפרע שבעצם זה הכל היה רצונות של הקדוש ברוך הוא. עשית את כל הדרך הזאת. וראיתי היום לשון של אחד מגדולי המקובלים, על אש ישבו והחלמה, הוא כותב,
אומר, שיש נשמות שיש להם יצרה מאוד גדול. בדור שלנו זה, צריך לראות אם יש נשמות שאין להם יצרה גדול. זה ודאי שבדור שלנו, ברוך השם, את זה קיבלנו במתנת חינם. נתנו לנו את זה במתנת חינם בדור שלנו, את הדבר הזה. אז זה אומר, דבר נפלא מאוד, על השם שמו בהחלמה אומר, והקדוש ברוך הוא יודע את זה, ועל כן הוא מלמד עלינו זכות, הוא מלמד עלינו זכות, הוא רואה את גודל המלחמה שלנו, הוא אומר ככה, ואדם לא יכול להיות שאדם לא יחטא בדרך, אפילו שהוא יודע את האמת, מגודל המלחמה, לא משנה, אולי במחשבה, אולי בדיבור, אולי במעשה, ברצון, לא, באיזושהי בחינה אדם ייפול, באיזושהי בחינה, אומר על אשל שבוע והחלמה, אומר אבל ברגע שאדם מתעורר בתשובה, ומתחרט, אומר מיד הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את כל הנפילות שלו לזכויות, כי הקדוש ברוך הוא יודע ללמד זכות על האדם, שבאמת לא היית אשם בדבר הזה, מגודל המלחמה שיש עליך. אז זה העומק של הדבר, זה הבירוש שצריך לעשות, אני רוצה שנזכיר לזה.